בעזרת השם יתברך, רבותי, נלך בכוחנו זה ונושיע את התורה ואת ישראל. זה הזמן שלנו עכשיו. ויש אנשים כל מיני בלבולי מוח, לא, אני רוצה להצביע להוא. הוא יעיף את הערבים. רבותי, זו כפירה. תדעו לכם, זה כפירה. מי יעיף את הערבים? מי יכול להעיף אותה? האם כתוב בתורה, כשתרצה להעיף את הערבים, תצביע לי. תשמור תורה ומצוות, אני יעיף אותם. אני יעיף אותם. וגם את הצירה ישלח אדוני אלוהיך הבא מהדבות הנשארים והמסתרים מפניך. איפה כתוב בתורה שטויות כאלה? אתם יודעים בכמה אנשים, אנחנו, ההבדל בינינו ובין כולם, אנחנו לא מצביעים לאנשים. אני לא מצביע לאריה דרעי, ואני לא מצביע לאף אחד מבפנים. אני מצביע לתורה. זה ההבדל. אנחנו מצביעים לתורה שאנשים המושמעים לגדולי ישראל. זה יש רק אצלנו. אין לזה באף מקום. תדעו לכם. ואני לא שומע לאף אחד, זה לא מעניין אותי בכלל. אז אתה מבזבל לי את המוח, אתם יודעים, אנשים אמרו, אריק שרון יבוא, וואלה, יקרא את הערבים. אני לא אשכח את השירים ששרו לו ביום בחירות שהוא נבחר. אריק מלך ישראל, שום מלך, למך. רבותיי, מה שהשמאל לא עשה, הוא עשה, התנתקות הוא עשה בידיים שלו. הוא היה נקרא אבי ההתנחלויות, והוא היה עוקר ההתנחלויות. משהו שאף אחד לא האמין. למה, האמנת בבן אדם? בוא נראה לך מה הוא עושה. מה אתה מאמין בבן אדם? שלא לדבר על מיסטר דוברמן. זה שבכלל הגיע כשאני אהיה שר ביטחון, אני נותן לא זוכר מי זה היה, מחמוד אבאס, לא זוכר מי זה היה, לסמאל אני אהיה 24 שעות, אנשים, הוא יקרא אותם. מה הוא עשה? קדחת, הוא חבר שלהם הכי טוב היום. מה? תגידו לי אתם, הוא מרחיקים את הממשלה, שקרנים! שקרנים, רודפי כבוד ובצע, שקרנים! אתם מאמינים לשטויות האלה? אז אני מאמין עכשיו לעוד אחד שיבוא, אני ואני. הלו, תדע לך, מי שישים פתק של תורה, ידע לעצמו כל הזכויות, זה בטוח תקבל, לדורי דורות. שמע, קודם כל אתה התנתקת מהקדוש ברוך הוא. לא שמעת מכל גדולי ישראל. זה קודם כל. אין לך על מה להתנדנד בכלל, אח שלי, אחותי, אחי, בניי, בנותיי, אני אוהב אתכם. אל תבואו בשמיים, תצעקו עליי הרב, למה לא אמרת? אני אמרתי את שלי.